النهارده كانت معركة الرهائن أو المحتجزين. الكتاب القسام بثت فيديو لثلاث رهينات من النساء ووجهنا كلامهن إلى نتنياهو، وفي المقابل أعلنت إسرائيل عن تحرير مجندة إسرائيلية بعد عملية برية. خلونا نشوف جزء من كلام الرهينات في الفيديو موجها إلى نتنياهو. ببي نتنياهو شالوم، אנחנו נמצאים בשבי, בשבי החמאס, 23, כמה ימים? 23 ימים. אתמול הייתה מסיבת עיתונאים עם משפחות החטופים. אנחנו יודעים שהייתה אמורה להיות הפסקת אש, היית אמור לשחרר את כולנו, התחייבת לשחרר את כולנו, ובמקום זה אנחנו נוסעים במחדל הפוליטי, ביטחוני, צבאי, מדיני שלך, בגלל הפשלה הזאת שעשית בשביעי לאוקטובר, בגלל שלא היה צבא שם, אף אחד לא הגיע, אף אחד לא שמר עלינו, ואנחנו אזרחים תמימים, אזרחים שמשלמים מיסים למדינת ישראל, נמצאים בשבי, בתנאים לא תנאים. אתה הורג אותנו, אתה תהרוג, אתה רוצה להרוג את כולנו, אתה רוצה עם צהל להרוג את כולנו, לא מספיק טבחת בכולם, לא מספיק אזרחים ישראלים נהרגו, שחרר, שחרר אותנו עכשיו, שחרר את האזרחים שלהם, שחרר את האסירים שלהם, שחרר אותנו, שחרר את כולנו, תן לנו לחזור למשפחות שלנו עכשיו! עכשיו!